שלום, אני ליהי קרויץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. ירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. חם במחבת, בורק הסביך ממצות, כשר לפסח, עם קטניות, במלית של חציל קלוי על האש, ביצה, טחינה ועוד, ימי של מנה עם סלט ירקות, אתם מסודרים, תהנו. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון. שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני ליהי קרויץ, והיום אנחנו נכין מצות או מגולגלות או מקופלות בטעם של סביך, עם מלית של סביך. אז כך, יש לנו כאן חבילת מצות. אני פשוט ארטיב אותם מתחת לברז של מים, ככה זורמים. אני לא אקח את הכל, תיקחו לפי הכמות הנדרשת. נראה לי כאן אני אלך על 5-6 יחידות. אני מרטיבה אותה מתחת למי ברז ומיד נמשיך. ככה טוב טוב. אוקיי, הרטבתי אותה מתחת למי ברז ואני שמה על נייר אפייה או בין מגבת לחה, עדיף בין מגבת לחה, אבל בלי מרקחים, שלא יהיה לנו טעם ככה של עננים או ככה ריחות הימלאיה, אנחנו לא צריכים. או כמובן אני שמה ככה, אפשר להרטיב גם את הנייר הזה כדי שזה ישמור על הלחות. הרטבתי את הנייר גם ואני שמה ומניחה את זה לכמה דקות, זה יכול לקחת רבע שעה, משאירה כך, ומכינה לי בינתיים. יש לי כאן חצילים ששרפתי על האש, עטפתי בנייר כסף ושמתי על האש, אפשר גם בתנור, עוד מעט אני אקלף ואכין לי. אז שני חצילים או לפי הצורך, אתם מכינים מנות לפי הצורך. ביצים קשות, אני גם אקלף אותם, רתוחות, ועוד אני אצטרך טחינה, טחינת ככה, גולמית, מאיזה חברה שאתם רוצים. עוד אנחנו נצטרך קצת מלח וקצת פלפל. ומי שרוצה סלט מטבוחה מוכן, משהו חריף, אפשר לשים. אז בינתיים אלה ההכנות שתכינו, ובעוד כרבע שעה או לפי הצורך נמשיך. אנחנו צריכים מצות ככה גמישות ושיש להם אפשרות להתגלגל. אז כך, יש לי כאן חציל על האש שקליתי אותו וקילפתי. אפשר גם להכין חצילים מטוגנים לקוביות, מה שאתם רוצים. אני פשוט כעת ככה מרסקת עם סכין מה שיש לכם. אז תכינו איך שבא לכם, אפשר מטוגן, אפשר בתנור קוביות עם שמן זית, הכל בסדר. קצת מלח ופלפל שחור, פלפל שחור ופלפל לבן התכוונתי. קצת מלח. אתם מכינים בכמות שאתם רוצים, אולי עוד טיפה של מלח, נתון לשיקולכם. לערבב היטב. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה זה פשוט, יש לי כאן את המצות שהכנו. אם המצות עוד לא ככה התרקחו, עוד פעם מתחת לברז עם מים ושוב פעם לשים. הנה שלי כבר גמישות כפי שאתם רואים. אז אני אקח מצה, אתם יכולים לגלגל אותם או בצורה הזו, או להכין
מין כרוכיות, מה שאתם כאילו רוצים, עדיפים, אוקיי? עכשיו אני חוצה לשניים, אפשר כך, אפשר כך, נלך עם הקו, עדיף. אוקיי, חצינו. ואני שמה במרכז, יותר נכון בקצה, קצת מהחציל. איזה כף. אז שמנו ככף של חצילים על האש. עכשיו ביצים, קילפנו, ואפשר לחתוך או ככה לחצי או לרבע. תחליטו, אתם תשימו כמה שאתם רוצים בכל כרוכית. נכין עוד אחת. ביצה. אוקיי? עכשיו אנחנו שמים גם, מי שרוצה לא חייב, יש לי כאן סלט מטבוחה מוכן או סלט טורקי, מה שיש, לא חייבים, טיפה קטנה שייתן לנו ככה משהו פיקנטי. אוקיי, וטחינה גולמית, אני לא ככה מכינה אותה, גולמית אני שמה, מטפטפת, משהו כמו חצי כפית או כפית שטוחה, מה שאתם מחליטים לפי טעמכם, אבל כמובן שירגישו את הטעם כי זה סביך. אוקיי, עכשיו אפשר לגלגל אותם או אפשר לעשות מין כרוכיות כאלה לחצי ולעוד אחת, מה שאתם מחליטים. לגלגל זה יצא יותר מדי שמן, אז אפשר כך, מין כרוכיות כאלה. אז אני אסיים להכין אותם ואחר כך נמשיך. סיימתי כך להכין את הכרוכיות. עכשיו אני לוקחת איזה קערה שיש לי ואני שמה ביצה. אפשר לשים כאן כקף של מים, מי ברז, כדי שזה לא יהיה יותר מדי סמיך, שמתי כף אחת של מי ברז ואני מקשקשת. בינתיים אני מכינה לי מחבת, נכין מחבת ואני מחממת אותה. אפשר להכין את זה גם בתנור, מי שמתעקש ככה לא לתגן, כל אחד לשיקולו. אז כך, הכנתי מחבת, אוקיי, המחבת חמה, ואני אשים בפנים שמן, שמן קנולה או חמניות או מה שקשר לכם, או אגוזים. זאת הביצה המקושקשת. אני צריכה שמן חם אבל לא רותח. אני לוקחת את הכרוכית, טובלת בביצה. מסובבת שהכל ככה יתבל ככה יפה בביצה. ולתוך השמן. לא שמן גבוה מדי כי אחרת אנחנו נשרוף את ה... כרוכית לפני שבפנים זה יהיה ככה מבושל. אוקיי, אפשר להנמיך, בוא נבדוק שלא יצטרף לנו עוד טיפה. מי שרוצה שיפה בתנור אחרי שזה טבול, אפשר קצת לרסס עם ספרי שמן עם כשר ולאפות את זה כ-20 דקות עד שזה ככה משכים. תראו זה טעים, כמה פשוט, עם סלט ירקות, מה זה, אתם מסודרים.
תכינו כמה מנות שאתם צריכים. חציל אחד בינוני, ניבלי, בוא נספור 2, 4, 6, 8, 10 כרוכיות. אוקיי? 10 יחידות מחציל בינוני על האש. תראו איזה צבע מדהים. רואים? ועוד טיפה. כשטבלתם פה אל תשאירו בתוך הקערה, זה גם יכול להתפורר וגם זה יספוג את הביצה. אנחנו לא רוצים ככה ביצה יותר מדי ספוגה בתוך הכרוכית שלנו. אוקיי? אז אני ככה ממשיכה, כפי שאתם רואים, סובבת כמו בורקס, בורקס סביך ממצות. אוקיי? בואו נבדוק. עוד לא. זה עוד טיפה. זה גם אפשר להפוך. תראו איזה צבע מדהים, וזה ארוחה נהדרת. תוציאו על נייר ככה של מגבת שיספוג את העוטפי שמן, וזהו, ותיהנו עם סלט ירקות. אתם מסודרים, ימי ימי. חם במחבת, בורק הסביך ממצות, כשר לפסח, עם קטניות, במילית של חציל קלוי על האש, ביצה, טחינה ועוד, ימי של מנה עם סלט ירקות, אתם מסודרים, תיהנו. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותיהנו, בתיאבון.